תגיד, זאב, האזנת אתמול לתסקית עם לונדון וקירשנבאום? לא, הרדיו התקלקל, למה? סתם, דיברו שם על פטריות ביערות הגשם שמשתלטות על מוכן של נמלים והורגות אותן. היה מעניין. אני פשוט חייבת להגיד לך שזה ערער אותי, זה פשוט מאוד מאוד ערער אותי. ערער אותך? תחשוב, בכמה דרכים נמלה יכולה למצוא את מותה. מוות בדריכה, צלייה בזכוכית מגדלת, טביעה בשלולית רוק, מוות בערבה בחוות נמלים. יש אפילו חיה שקוראים לאוכל נמלים, שכל מה שהיא עושה זה לאכול נמלים, עד שהחליטו לקרוא לאוכל נמלים. אתה שמעת פעם על אוכל ברנשים? תודה לאל שלא, אבל אני לא מבין למה זה מערער אותך. עכשיו, אפילו הפטריות החליטו להתנכל לאותן נמלים מסכנות, שזה פשוט כל כך מערער אותי. שרה, יש בעולם משבר כלכלי. המדינה שלנו בתקופת הצנע. אנחנו חיים במעברה. קוטי יזכה באח הגדול. וזה מה שמעניין אותך למען השם? האמת, זאב, שאתה צודק. אני באמת סתם לוקחת ללב. תגיד, זאב, האזנת אתמול לחמש עם שמואל קצנלסון?